כל כך מתרגשת. תראו בנות, תראו, תראו, תראו איזה יפה, תראו איזה מהמם, איזה מהמם, אפשר למות, למות. מה העניינים, זוהר? מצוין, מצוין. זוהר רוצה ציפורניים זוהרות. עכשיו תראי, נכון שאת אמרתי שאת רוצה רק בפרנץ', אז תראי מה אני עושה, אני מעלה את זה קודם כל למעלה, ואז מפזרת את האולטרה, את רואה? זאת אומרת שהפרנץ' מתחבר למעלה, הוא לא מסתיים כזה, אין לו גבולות, וזה הכי כיף בעולם, שאין גבולות. עכשיו תראו, יש כל מיני סוגים של אולטרה. זוהר, אני מתה, אני מתה, תראי, תראי, אני גם צרודה, בטח איך אני נשמעת כמו מפגרת. לא כמו. ענת, אני באמצע סרטון, נא לא להגיב. אני כרגע במונולוג ולא בדיאלוג, ואת תתני לי ליהנות. עכשיו זוהר, אפשר לעשות משפחה, לא חייב לעשות את הכל אותו דבר. זאת אומרת, נגיד פה אנחנו שמות את זה, וציפורן אחרת אני שמה משהו אחר. מבינה? כן. זה האקווריום שהתכוונתי, נראה לך? אני אומרת לזוהר שאני עושה לה את האקווריום, אז היא אומרת לי, רגע, את לא עושה לי על כל הציפורן, רק בפרנץ'. למה פתאום? מה אם כבר עושים, אז עושים. תראי, תראי זה מהמם. מהמם, וזה גם עדיין נקי. מה? וזה עדיין נקי ועדיין שקט. את רואה, אני בעצם לוקחת את ההפקה של הבייבי בומר, ואני מתחילה מהקצה שלה. בוקר טוב. אני רוצה בבקשה למרוח לך ברגליים. אני לא עושה כאן רגליים. רק ידיים? רק ידיים. וכמה עולה לעשות ג'ל? לק ג'ל? כן. 110. תודה. אין בעד מה. את רואה? שאת אמרתי שאני, את רוצה אולטרה שעם צבעים, אז זה האולטרה האמיתי. עכשיו, זה מה שאת רואה פה, זה אמיתי אפקט, נו? הזכוכית. הזכוכית. זה גם זכוכית, הם קטנים יותר והם גרוסים יותר, אבל הם טיפה שונים מאלו. עכשיו, זה טיפה מתרומם, לא נורא, אני אסדר את זה אחרי זה עם האפקה. הכל אותה משפחה, זה לא חייב להיות אותו דבר כל ציפורן, כי בסך הכל המראה הוא נוצץ. אז אני קצת משנה לך ומגוונת לך שיהיה מעניין, כי תכלס מי שמסתכל אחרי זה על הציפורניים שלך, וואו. עכשיו בנות, אתן רואות שזה טיפה מתרומם, כי אני מדברת ומדברת, ואני צריכה לשים את הזכוכית בצורה כזאת שהחומר טיפה ל... רטוב, ואז אתם רואות זה נדבק הרבה יותר יפה. אבל מרוב שהתלהבתי ואני מקשקשת עם זוהר, זה טיפה התרומם, אבל לא נורא, אני יכולה להשתלט עליו עם אבקת אקריל שאני בונה מעל. כי? כי אני שולטת בו ולא הוא בי. זהו. אני יודעת שאת מתה על זה שאני אומרת את זה, כפרה עלייך. אבל אין מה לעשות, המשפטים המצחיקים האלו רק הם מובנים לכל מי שצופה בסרטון. וחשוב לי שיבינו שהסרטון יהיה עם תוכן שאפשר ללמוד ממנו, ולא סתם חרת סרטון פרסומת. אני מתה! אני מתה, תסתכלי, תראי לי רגע, תראי לי ככה, כאילו, את יודעת, יש לי לקוחה עוד 5 דקות, אנחנו ב-50% מהעבודה, וזה מה זה לא מעניין, לא, אפשר למות, את מבינה? בגלל זה אני תמיד אומרת לבנות, אל תפרשו, אני אשים שוב את הבייבי בומר.
איזה יפה. אחרי שנשים, את תוכלי לצאת לעשן. לא, אני יודעת מה זה, שאת מתה לעשן. איפה זה היה לי? את לא חייבת להתגאות בזה, שאת יודעת מה זה. אצל ניסים זה היה לי, מתי זה היה בתחילת שבוע? וואי, מה זה, הייתי מתה כבר לסיגר שהוא יגמור כבר. לא, אין מצב שאני עונה, אין מצב. אין מצב שאני עוזבת את הידיים של זוהר. אפילו לא לשנייה. בוא ניקה, את רואה אלו? מה, רציתי לוותר לי על אלו? מה, תשתגעת? מי שואל אותך בכלל? מי שואל אותך? תראי, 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 זה מראה, זה נותן. זה בעיניי הכי יפה. וואי, זה מקווה שזה לא הבן שלי. זה הבית. וואי. הלו? כן, כפרה שלי. אני נמצא עכשיו בבנק. כן? שומעת אותי? כן, אני שומעת. אני נמצא עכשיו בבנק, ויש כאן, אני רואה שאנשים כאן מתחילים יותר משעתיים, יש כאן ממש שבוע. אין מה לעשות. לא, תקשיבי, רציתי לשאול אותך, אם אני עולה למעלה, יכול להיות שהתור יותר קצר, אפשר לעשות את זה גם למעלה? לא, למעלה זה משהו אחר. למה לא? יכול לעשות כל הפעולות למעלה, לא? לא, אתה לא יכול לעשות הפקדה. הפקדה זה רק בקופות. נתת לו את התעודת זאת שלך? מה? רק בקופות הפקדה? רק בקופות. טוב, שנייה, רגע. רוצה לשמור איתה, מסתבר את זה שם. אני כבר סיימתי, כמו שראיתן לזוהר את הכל, ומה שאני עושה עכשיו, אני הולכת לשים לה את החומר האקריל, וגם טיפה להרחיב לה את זה, כי זוהר רוצה טיפה מניפתי. ציפורניים קצת בטראומה, כמו שראיתם. אני הדבקתי לטיפסים ועשיתי טבילה, אבל בגלל שאנחנו עושות אקווריום, אנחנו מכסות את כל הטראומה. ענת, תסתכלי רגע מה השעה. 11:05. את קולטת? כי לדעתי, אם היא לא, הדלת לא נפתחת עוד 5 דקות, יש פה הברזה. לא מאמינה שתי הברזות
ביומיים. אתמול בבוקר הברזה ועכשיו. נשים חסרי בושה. מי התקשר מקודם שאמרה שלא חזרתי אליה? שרתי לך פתק שלה. תראו בנות, זה עדיין מתרומם. קודם כל שמתי את ההפקה, אני מחכה טיפה שזה יתייבש, ואז אני אשים עוד שכבה. אני טיפה למרחיבה להם, מרחיבה לה, לזוהר, את הציפורן, ואחר כך אני כבר אסדר את הכל בשיוף, כי אני טיפה אקצר לה, ואז הכל יסתדר. באקווריום עובדים מעט נוזלי. הבעיה שאני לא עובדת ישירות על הציפורן, אני צריכה להרחיב, אז זה קצת יותר קשה. צריך טיפה יותר שליטה. כי היא רוצה הרחבה אחרי ששמתי את האקווריום. עכשיו בהרחבה, שלוקחת כדור גדול יותר ולוחצת אותו. מוציאה את החומר לצדדים, מחליקה במרכז, וכל העודפים שבצדדים אני מסדרת. ואחר כך אני עוברת ליד השנייה וחוזרת לפה לראות אם הכל בסדר, אם צריך עוד טיפה הרחבה, אם צריך עוד טיפה לסדר. כי זה לא שאני עושה מילוי על האקווריום, זה אקווריום חדש. זה אני אחזור, אני אשים כדור. אני לא נבלת מהגובה, אני בכל מקרה משייפת. אז אני אשייף טיפה, אבל עדיף לעשות כמו שעשיתי בשער הציפורניים, פשוט לעשות את זה איך שהחומר רטוב, ואז פחות יהיה לי כאן מאמץ בשיופים. אבל אתם תסלחו לי, כי אני ממש התלהבתי. זאת הייתה הציפורן השנייה ששמתי את החומר, וזה היה בלתי אפשרי להתרכז, להמשיך להתרכז. זה הגודל והיא רחבה מאוד. הטיפס הוא הכי גדול, ולכן הכדורים יהיו גם גדולים וגם יותר כדורים, כדי לתפוס את הציפורן כמו שצריך. עכשיו אני הולכת לקצה החופשי, כדורים ענקיים אני לוקחת, מניחה, מפזרת חומר, מחכה טיפה שזה יתייבש. קודם כל מחליקה במרכז ומתחילה לעבוד על הצדדים, להרחיב אותם. ואם יש צורך אני ארחיב עוד טיפה אחר כך. אני אומרת לך, איך דברים מסתדרים? זה מדהים. כאילו אם היא באמת מבריזה, זה מה זה טוב לי עכשיו. באמת, ואתמול מי שהבריזה אז היה אחרי הקדימה בחצי שעה, וסיימתי יותר מוקדם. אסב. תמיד הכל קורה לטוב. כן, בחיי. אבל יחד עם זאת, אי אפשר לא להתעצבן ממישהי שהיא מבריזה ולא מודיעה לך. חושבת שזה מה זה חוצפה, מה זה חוצפה. הבעיה שאין לי שליטה על מישהי חדשה, זאת הבעיה שלי. לקוחה שלי יודעת שאם היא לא תודיע ולא תגיע, אז יש לזה משמעות בגלל הפתק הזה ששמתי מאחוריי. אבל החדשה אין לי שליטה, אני לא יודעת מי זאת. ואני לא אוהבת שאני לא שולטת. כן, זה אנחנו יודעים, כן. זה אנחנו יודעים שאת יודעת את זה. תקשיבי, מה זה ניצרו דם? מאיפה זה בא בכלל? כי את לא סותמת את הפה לשנייה. אבל איך אני אוהבת קול צרוד? מה? מה אמרת? מפגרת, מטומטמת. אוי לא, אמרתי לך מפגרת מטומטמת. עכשיו מישהי תהרוג אותי בערוץ. נכון. זהו, כל פעם שאני אומרת לדבר כזה, את שלי, איך הן לוקחות את זה קשה. ואני צוחקת כזה, אני לא... אסור לי להגיד לה מילה.
טוב, ענתי, אני חושבת שהם הבינו את העיקרון, לכן אני משחררת אותך באהבה. וראו כמה ציפורניים, איך אני בונה. אני אחזור אליהם אחרי זה, עם סיום העבודה. לא רוצה שאני אמשיך? ככה יש לי תיעוד כמה את לא סותמת. לא, כי אז מה שקורה, זה אותה פעולה. נתתי לפתח עכשיו להוסיף עוד דברים, מבינה? זה לוקח הרבה זמן עד שהסרטון הזה עולה ביוטיוב, וזה גם לפעמים לא נעים לצופה, כאילו, נו, עוד ציפורן ועוד ציפורן, אותו דבר. מבינה? אני אוהבת להעלות להם משהו שהוא יוצא דופן. אוי, הנה, תראי, טוב, אל תחי. תראו מה קרה, בנות. אני חתכתי עם הטיפסים את הציפורן הזאת, אבל מה שקרה, חתכתי אותה יותר מדי ויותר קצרה מהם. למרות שאני הולכת לקצר את השאר, אני חושבת שאני צריכה טיפלה להעריך אותה. ולהעריך אותה אני עושה בצורה הזאת. ותוך כדי זה שאני מעריכה, אני גם מסדרת את זה כמניפה. אבל מה שחשוב לעשות את זה, כשזה, אתם רואות? כשזה, החומר הוא כמו פלסטלינה. כי אם החומר לא יהיה כמו פלסטלינה, אז הכל ייפול לכם למטה. יופי. עכשיו אני אשים טיפה למזה, כי יש שם חומר שהוא בלי נצנוצים, ואני אשים כדור עליו, ואני אתאפס עכשיו כלפי מעלה. וכל זה בגלל הטעות שחתכתי אותה יותר מדי, ושוב זה רק בגלל ההתלהבות, כשזוהר התחילה להגיד לי מה היא בערך רוצה. ואז מראש התרגשתי, שמתי לב עם הקטר וחתכתי לה יותר קצר. היי, למי יעזור לי? יופי. והציפורן האחרונה, יואו! איזה כיף זה לסנוור. אני מתחילה כמעט מהמרכז, כדור מעליו, ושמה את הכדור בשיא, מתפטרת מהאזור המסוכן, ואני מתחילה לעשות את המניפה, ולחסות כמובן את משטח הציפורן בנקודת השבר. אני מרחיבה טיפה, מתחילה לשחק עם זה, אבל קודם חשוב לי לתת כיסוי מלא לציפורן. אז הנה, קיבלתי צורה של מניפה עדינה. עכשיו אני רוצה קצת יותר. תראות, זה כדור לא טוב, לא לשים אותו. לשחרר. בנות, אם יש כדור לא טוב, לשחרר. אני לא ממליצה לעשות בבנייה ראשונה ציפורניים ארוכות. אני טיפה עוד אקצר אותם, אבל זוהר בונה ציפורניים והיא מודעת לזה, והיא מגיעה אליי בונה ציפורניים ומבקשת. זה לא כמו לקוחה רגילה שאני עומדת על זה. ברגע שבונה ציפורניים מבקשת, אז זה כבר אחריות שלה, כי היא מבינה, היא יודעת. אז האורך הזה לא יישאר כזה, אני טיפה אקצר. עכשיו בוא נראה אם הכל מניפות והכל חזק כמו שצריך. זה מה שאני עושה בדרך כלל כשאני עושה עבודה כזאת מורכבת, כי אם צריך השלמות, אני מתחילה לעשות אותם עכשיו. כי אני לא אתחיל לשייף אחרי זה יעשה השלמות. זהו. זוהר, תוכל לשים את היד שם ולהביא לרגע את היד הראשונה. בוא נראה שפה הכל בסדר. זה מעוות, זה נראה, וזה, אבל אל תדאגו, בשיוף הכל מסתדר. פה קצת חסר לי חומר, היא דקה מדי. וואו, אתם לא מבינות מה זה טופקוט על הדבר הזה. זהו, מאמת יכולה להכניס. עכשיו אפשר לעשן בכיף. ותודה רבה, נתי. תודה רבה על שיתוף הפעולה. בנות, תראו איזה מהמם זה. תראו איזה יפה זה, יור. יור, אני מתעלפת, עכשיו, זה, אתן רואות, זה גם זכוכית, אבל זה לא כזה. מי שמכירה את הזכוכית,
המקורי הראשון, שזה בא כזה ברצועה וגוזרים וחותכים, אז הוא בעיניי הכי יפה קטן רוט, הוא באמת אולטרה, כי יש בו גם צבעוניות. זה גם זכוכית, יש לו את המראה הזה, אבל פחות אולטרה ופחות מבריק, למרות שאני מתה עליו גם, כן. אני בעצם אוהבת הכל, אני באמת, אני לא יודעת מה להגיד. זה כמו שתשאלו אותי איזה ילד שלי אני אוהבת, זה בדיוק אותו דבר. באמת שאני אוהבת את הכל. איפה המכסה? ענתי, אני הבאתי את המכסה. היינו. כן, ובואי נסגור את הכל. תודה רבה ענתי על שיתוף הפעולה. שוב, פשוט רציתי להראות לכם מה זה עבודת אקווריום, כמה שהיא מדהימה עבודת אקווריום, ואין לה תחליף, פשוט אין לה תחליף. כמעט כל מה שאנחנו עושות היום בעיניי, בגלל שאני כל כך הרבה שנים בתחום, ציפורני אקווריום זה ציפורניים שהאפקט שלהם, תסתכלו, האפקט שלהם פשוט מדהים, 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 מדהים. אני עובדת בזה כל כך הרבה זמן, וכל פעם אני מתפעלת מחדש. זו את אוהבת? אני מטורפת על זה. מאלף. זהו, אני רק אעשה תמונה אחת. תודה בנות שצפיתן, ונתראה בסרטון הבא.